חברים, כאן מר שיבולת בעוד סרטון של ברול סטארס. ראיתי שכולכם ממש אוהבים את הסרטונים של התיאוריות של ברול סטארס, ולכן אנחנו הולכים להמשיך איתם, אבל גם יודעים מה, סרטונים של גיימפליי זה גם תמיד ממש נחמד. אז שנייה לפני שנתחיל, מן הסתם מדובר בסרטון של ברול סטארס, וברול סטארס זה משחק לטלפון של סמסונג. אתם יודעים שאני פרזנטור של סמסונג, אז כן, אני רוצה לספר לכם על מערכת הקירור שיש בטלפונים החדשים של סמסונג בסדרת ה-S24. מן הסתם, שאנחנו משחקים הרבה מאוד בטלפון, אחד מהדברים שקרו זה שבעצם הטלפון מתחמם. זה דבר שהוא בעייתי לכל גיימר. בשביל לפתור את הבעיות האלה יש הרבה מאוד אנשים שיצרו פטנטים לקרר את הטלפון, ויש ים של סרטונים מונפצים כאלה של איך אפשר לבוא ולפתור את הבעיה. אבל ב-S24 הבעיה הזאת היא פשוט לא קיימת. כי אם יש טרנד בטיק טוק של לשים את הטלפון בפריזר נגיד, ואז לסרק ברול סטארס, ה-S24 עם המערכת קירור שלו, שזה מערכת שקוראים לה וייפר צ'יימבר, הוא פשוט לא מתחמם. זה מערכת קירור שהיא גדולה פי 1.9 מכל תאי העדים האחרים שיש בכל טלפון אחר. מה שאומר שפשוט הטלפון הזה לא מתחמם גם אם משחקים בו מלא זמן, וגם אם מקליטים בו סרטון, שזה אחד מהדברים שהרבה מאוד מהחברים שלי מתמודדים איתם, שקשה להם להקליט תוכן על ברול סטארס. אז כן, רק רציתי להגיד לכם, כשאנשים אומרים שה-S24 הוא טלפון גיימינג, זאת אחת מהסיבות. המערכת קירור שלו פשוט מטורפת, וככה אני יכול להמשיך להקליט לכם ולעשות עוד הרבה מאוד תוכן על ברול סטארס. אז תודה רבה לסמסונג. אז כן, לפני שנתחיל, אני ממש אשמח אם תעשו לייק לסרטון הזה, זה עוזר לי מאוד, ומי שרוצה מוזמן גם לעקוב אחרי הערוץ. אז רק דקה לפני שנתחיל, אני בטעות פתחתי ביצה, אתם מכירים את זה שיש לכם את הביצה ביומי, וזה קליפ שיצא. או, לג'נדרי, אוקיי. אני לא מאמין, זה סקין... זה הסקין הכי נדיר שיש? What the fuck? אם אנחנו נסתכל עליו, אנחנו הולכים לפה, וזה בעצם הסקין האדום של באז, שזה פשוט פסיכי, כי גם באותו יום בדיוק אנחנו גם סיימנו במועדון את האירוע, אז זה אומר שיש לי גם את הסקין הרגיל שלו, אבל האדום הוא הרבה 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 יותר נדיר, וזה פשוט פסיכי באמת. אם לזה לא מגיע לייק, אני לא יודע למה כן מגיע לייק. אז כן, לאחרונה התחלתי לשחק עוד קצת, יש לי ברולרים חדשים, התחלתי קצת יותר להבין את התגובות שלכם. אני ממש אשמח אם תשלחו לי עוד תגובות, לנסות להבין איך משחקים יותר טוב. אני לא עד כדי כך התחברתי ללו, וקיבלתי אותו. אני מאוד אהבתי את פרנק עם המוטציה, אבל אני לא בטוח אם בלי המוטציה הוא סבבה. את ספייק שדרגתי ללבל 11, מה שכן, בשביל הסופר אני צריך 5,000 זהב, שזה המון. אני לא בטוח אם זה בכלל שווה את זה, לא הצלחתי להבין מה הלוז עם זה, אז אני ממש אשמח אם תכתבו לי את זה למטה. קיבלתי סקין לבי, יש לי סקין לבי שגם יצא לי מביצה. אחלה סקין, סקין מגניב ממש, הוא סוג של ביטל בי. קיבלתי את לרי ולורי, בואו נראה מה עוד. את גייל, אותו אני לקחתי את אנג'לו, כי וואלה ראיתי פשוט קראו אותי מלא אנג'לוים. אני בדרך כלל לוקח דמויות לפי מי מצליח לקרוא אותי, שזה נראה לי אחלה דרך לבוא ולמצוא דמויות חדשות. ונראה לי, הנה גריף גם, יש לי גם גריף, נראה לי שזהו. כן, אז בגדול יש לנו כרגע את הגודזילה. אני רוצה לבוא ולעשות איתכם בעצם את ה... אתם יודעים את המסלול היומי הזה של לבוא לעשות הקווסטים, לעשות הגודזילה, לעשות את הכל. בואו נראה איזה קווסטים יש לי היום. לגרום נזק בקרב מכריע, סולו או חיסול. טוב, אז בואו נעשה גודזילה, ונעשה גודזילה עם... נראה לי ברוק אולי? איפה ברוק? ניתה. כי אנחנו צריכים לעשות עם ברוק, ואנחנו צריכים גודזילה, כי יש לנו את הביצים פשוט. אז אני צריך לנצח, את האמת שאם אני צריך לנצח, אז אולי אני אעשה עם פרנק? אין מה לעשות, פרנק פשוט כל כך חזק במוד הזה, שאם אני רוצה לנצח, ואנחנו רוצים לנצח, אנחנו רוצים עוד 6 ביצים, ולהשיג מהם עוד לוט. הפרק של היום הוא עלות, באמת, כאילו אני התחלתי את הפרק, עסקתי את הסקין הכי נדיר במשחק, אני צריך גם לשחק עם באז, אחד מהמשחקים, ולהראות לכם קצת את הסקין הזה, אבל כן, לגמרי. אז בואו קודם כל נלך לפה, כמו שהראיתי בסרטון עם דאב, אופה. אוקיי, אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה, מגרד לי האף, הופה, עמדתי כי גרדתי באף. זה קטע עם החתול, יש לי חתול חדש, קוראים לו שוגי, מי שעוקב אחרי באינסטגרם בטח ראה אותו. הוא קצת עושה לי אלרגיות, כי אני אלרגי לחתולים. אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה, הוא מת, אחלה. אוקיי, אז בוא ניקח את זה, ניקח את הבית הזה, בוא ננסה להתחמק מריקו, מצוין. אנחנו ב-76, ונעשה לו כזה. לא הצלחתי לעשות לו סטן. מעניין אותי מה הגודזילה שלנו עושה בכלל, מה לוז איתו. זה הבעיה שלי ברנדום סתמיד. פשוט יש לנו אנשים שלא באמת יודעים כל כך מה הם עושים. אז בוא ניקח אני את הגודזילה, 30,000 חיים זה נחמד. ובוא ננסה לעשות להם בקדור משמאל. למרות שבשנייה שיש מולי ריקו, קשה לי מאוד להתמודד איתו. ריקו פשוט מאוד חזק על הגודזילה. בוא נעשה ככה, הופה. מצוין. עכשיו בואו ננסה להגיע מאחורה. אתם רואים, ריקו מנסה להרוג אותי, בואו נעשה לו כזה. הולך והורג אותי, אוקיי. 55 להם, זאת הבעיה שלי עם ריקו, אבל הוא פשוט מאוד מאוד חזק בלהרוג את הגודזילה. בואו נלך לפה, בואו פשוט נהרוס להם ככה. בשנייה שאני הורס לריקו גם את המבנים, אין לו כל כך איך לפגוע בי, זה תמיד פשוט לא טוב אצלו. אוקיי, 18, בינתיים היא גם הורסת לנו.
אני לא מבין מה הגודזילה שלנו עושה, הוא פשוט מרביץ להם. זה 0.5%, זאת אומרת שיש לי פה, נכון? והרגתי אותו, יפה. אחד פה, ואחד למעלה. יוצא מהסטן, יפה. ותהרוג אותם! אוקיי, מצוין, אחלה. קרב ראשון, אש. יש לנו לוט מהקרב הראשון, בואו ניקח אותו. נדיר, נדיר במיוחד. 200 מטבעות, בסדר גמור בשבילי. יש לי פה גם את אלה ששמרתי בשבילכם, אז בואו נראה. זה מוקדש לאנשים שעשו סאב בשבוע האחרון, זה כולל גם עכשיו. אם אתם לא סאב ואתם עושים את זה עכשיו, זה עדיין מוקדש לכם הסטאר דרופ הזה. אז בואו, 3, 2, 1, עשיתם סאב, מצוין. 1, לא, תקרוץ. תקרוץ? תקרוץ? לא, לא קרץ. סורי, זה הקדשה לא טובה בשבילכם. זה מוקדש לכל מי שהשם שלו מתחיל בגימל. 1, 2, הופה, על הגימל, אדיר. אוקיי, אדיר זה גם טוב. EMZ, זה סקין EMZ? ילדה רעה EMZ. אוקיי, יאללה, בכיף. ילדה רעה זה הסקין, זה שטויות. בוא נעשה עוד אחד. דרך אגב, עליתי לגולד בסיזן החדש, שוב פעם. לא יודע אם גולד זה טוב או לא טוב. תומר המלך, הלאה. ישראלים, אני אוהב לשחק עם ישראלים. הופ, היי. וואי וואי וואי, קרה אותי. טוב, אז תומר המלך הולך לניקולה. אני לא יודע כמה אני נגד זה שחבר'ה, כאילו, גודזילות הולכים על האנשים, כי זה לא כזה גרוע אם הם עושים את הלייזר ככה כמו שצריך. אבל כן, יש פה בעיה, כי איי איי, כולם פה עם דברים שפשוט יכולים להרביץ לי מרחוק. אוקיי, בואו נעשה להם קצת בקדור. אופה, הוא תקוע שם. האולט שלו תקוע שם, והרגתי, ומתתי. בואו ניקח את הגודזילה. אין, אלה חזקים, אופה. הוא פשוט ברולר חזק לגודזילה, הבחור של הפצצה. טוב, בוא ניתן לתומר המלך לקחת את הגודזילה. בוא נזהר מקולט, נלך פה אחורה. אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה. ננסה את כל האזורים הנידחים יותר. וואי, איי, איי, אנחנו עדיין ב-10 להם. סבסה, 10% להם. מה תומר המלך הזה עושה? הוא לא כזה מלך, איזה אפס. סתם. לא, אבל באמת שזה פשוט, זה לא דרך טובה לשחק בזה. כך, יש לך לייזר, תפגע בו, מצוין, זהו, מה? זה, אנשים לא יודעים איך לשחק עם הלייזר, מה זה השטות הזאת? היא תתקרב אליו קצת. זה הבעיה שלי, הבעיה שלי באמת לשחק עם רנדומס, זה שפשוט אנשים לא מבינים את המכניקות הבסיסיות של המשחק. זה מבאס כאילו, כי זה בסיסי, אתה מתקרב אליו, אם אתה מתקרב אליו, הלייזר שלך יותר חזק. אז מה, אני צריך ללמד אותך את זה? איך אני אלמד אותך את זה? אני צריך את הגודזילה לעשות עם חברים, שש ביום האלה שיש פעם ב... מה אני אעשה? טוב, סטאר דרופ, באמת שזה יהיה פשוט פרק שאני פותח בו דברים, נכון? למה זה לא עושה לי את הסטאר דרופ הנדיר? במקום לקחת את זה, בוא ניקח, ניקח את ספייק. לפי דעתי בגלל שהוא לבל 11, אז כאילו זה יהיה לו פשוט מלא חיים אם אני אקח, איך קוראים לזה? אם אני אקח את הגודזילה. בוא נראה אם זה באמת עובד ככה. אני באמת לא יודע מה אני חושב, אופה, 38,000 חיים. אני לא יודע מה אני חושב על העניין הזה של ה... אופה, רגע, אחד לפה, אחד לפה. אוקיי, עכשיו עוד אחד, ו... הלייזר כמעט הרג אותו. הרגתי, יפה מאוד. אני לא יודע מה אני חושב על המוטציות, המוטציות באמת חזקות בקטע היסטרי. אם מישהו עכשיו הולך למוד של גודזילה בלי המוטציה של ריקו והמוטציה של פרנק, כאילו לא יצא לי לראות משחק בלי המוטציות האלה, בקטע כזה. וזה מוד חדש כאילו, אז אני מאוד שמח שהן עוזבות עוד מעט. נעשה בקדור קודם כל, כי אין מה לעשות, הבקדור זה הכי חשוב. עד לפה, עד לפה, עד לפה, הריקו הזה יודע מה הוא עושה. הוא חסין לי. יפה, הרגנו אותו. בואו נהרוג גם אותו. יפה מאוד, ויפה, פשוט קבוצה טובה. אחלה, בוא נעשה להם רימץ', אולי הם ירצו. אף אחד לא רוצה. כולם שונאים אותי. גם ראיתי מלא סרטונים של חבר'ה מהטיקטוק שהם כאילו אומרים, אם תעשה ככה וככה, אם תפתח את זה בשתיים שמאלה, שתיים ימינה, אחד למעלה, את הביצה של גודזילה, יהיה לך סיכוי יותר גדול. וכאילו זה כזה שטויות, זה מרגיש לי קצת כמו הסדרה שעשיתי במיינקראפט על הטיפים ושטיקים, שכאילו צריך אשכרה לבוא ולעשות איזה דיבנק, שזה די מוזר לי. בוא נלך לפה. שלום. זה בית הנייר קולט, סקין מגניב. בוא לפה, 1, 2, 3. 1 לפה, 1 לפה. עכשיו רק צריך שהבחור עם הגודזילה יעשה עבודה. לא נראה שהוא עושה עבודה, אז אני אקח את הגודזילה, אש. מצוין. עכשיו בוא נלך אחורה, להתחמק איתו קצת. עשה לי טרייסר, 1 לפה. מה זה, פשוט עשה לי את זה לכיוון הלא נכון, אתם ראיתם את הבאג הזה? מצחיק. כאילו עשיתי את זה למעלה וזה עשה לי את זה שמאלה. כל עוד אנחנו בפייט, כאילו בכיוון שלהם של המגרש, זה טוב לנו. בוא נגנוב את זה, נהרוג את זה גם. עכשיו כשאני מתקרב אליו,
אני יכול לעשות ככה, כמות כזאת של דמג', ואז אני יכול לעשות שוב פעם את זה ככה. עכשיו הוא ב-0 HP, ונהרוג גם את אלה, מצוין, בכלום HP גם. בואו נחזור לפה, לא הספקתי לעשות אותו למעלה. בסדר, לאט לאט, 55 שניות. אוקיי, אז בואו נלך לפה, עד לפה ואחד לפה. מצוין, אולי שהם ב-42%, שוח לי. אוי אוי, כמעט הספקתי לשים עליו אולטי. טוב, אנחנו ב-14 שניות. מצד אחד קשה לי להאמין שהם יצליחו לעשות כל כך הרבה נזק, מצד שני כאילו זה יכול להיות שזה יקרה לגמרי. והם עשו מספיק נזק, איזה בסה. אין לי מה לעשות, באמת, אני סוחרב את המשחקים האלה, משחקן כוכב. קח את הספייק, ואני אקח ריקו. ראי שלריקו יש לי 700 גביעים, אני פשוט אפסיד פה. בוא ניקח קארל. קארל שמעתי שהוא לא רע במוד הזה. בואו גם נשדרג אותו עוד קצת. אוקיי, אם אני אלך ככה. אז יפה, יש לי את זה ככה. אחד לפה. יפה, עשיתי לו הרבה דמג' וב-4000 HP. עכשיו צריך רק שריקו יבוא ויעשה משהו. והגודזילה משום מה הולך אליהם. לא מבין באמת, למה? אוקיי, בסדר, תלך אליהם, תתחיל להרביץ להם, בסדר, שיהיה. אוקיי. נלך לגודזילה שלהם גם. נהרוג את הזה. נעשה עוד פעם את אלה. אוי ובוי, הרג אותי. אוקיי, אנחנו די טקו, למרות שמשום מה... שריקו יפסיק ללכת על הבחור הזה. אוקיי. אני חי. למה הוא הולך על הלייזר שלו? תרביץ לו, אוף! למה אנשים באמת? אני מצטער, אבל אנשים שמשחקים איתי פשוט לא יודעים מה הם עושים. באמת, זה פשוט כואב לי, לשחק וזה. מצוין, הוא במרחק מתאים. עושים לו מלא דמג'. 3%, אני באמת לא מצליח להבין, אני עושה כל כך הרבה בקבוצות האלה, ופשוט שום דבר לא עובד לי. ירדתי 9,85,000 דמג', אני באמת לא מצליח להבין את זה. סבבה, מצוין. ואני מת. יפה, נשאר לו 200 HP, איזה כיף. אוקיי, הוא מת. הוא לא מספיק קרוב אליי בשביל אשכרה לקבל היט. מצוין. מתי הוא מתעסק איתי גם, שזה תמיד טוב. מצוין. אוקיי, עכשיו בואו נעשה עוד קצת פוק לחבר'ה פה. למרות שכולם פה, שזה מצוין לנו. מדהים, אוקיי. וכשהם יחזרו, אני אנסה לבוא ולפגוע בהם מכה אחת לפחות. בשביל שאני אוכל למלא את האולטי שלי. אוי, חבל שהוא שרף את זה. ועכשיו לבוא ונגיד לעשות ככה. להיכנס פה, לעשות ככה. פו! יו, זה המון דמג'. 27. למה הוא הולך לגודזילה שלנו? אנחנו בשטח שלנו, גבר. אנחנו בשטח שלנו, כל נזק שהם עושים, עושה נזק לבניינים שלנו. למה שאתה תלך אליה? אני באמת לא יודע להגיד. אוקיי, מצוין. סבבה, 6%. בוא נלך לפה, בוא נחפש אותם. יש לי גם את האולטי שלי. זאת אומרת שיכול להיות שאני יכול לבוא ולמצוא איפה חסר. יש, יפה מאוד, זה לא היה כזה קשה. אוקיי, נדיר, אין פה כלום. נדיר, אין פה כלום. נדיר, אין פה כלום. נדיר, אין פה כלום. נדיר. יש לנו ביירון? אוקיי, עשינו אנלוק לביירון. בואו נראה איזה ברולר כדאי לפתוח. עשיתו אני רואה אותו מלא, אבל בגלל מוטציה. אני חושב שאני אלך לפייפר. נדיר, מטבעות. טוב, אז בואו נעשה משחק אחד עם הסקין החדש של באז, כי אני הבטחתי לכם, איפה זה? יפה, הסתכלו זה יפה, הסתכלו, איזה חזק! אשכרה, זה ניטה? וואי, זה מגניב ממש. אוי, שווה, מעניין. גם הספייק הזה יפה. אני אקנה אותו, אין לי מספיק, אה? אבל יפה הספייק הזה. תכתבו לי למטה אם אתם רוצים שאני אקנה את הסקין של ספייק בכללי, יש לי מלא בלינג. אני צריך להחליט איזה סקין אני רוצה לקנות, רציתי אולי משהו לסקוויק, אבל יש לי, ויש לי גם לבאז. פרימו יש לי גם סקין אליו. אולי משהו לפרנק או משהו למורטיס. ספייק אני די צריך, כאילו, אני צריך סקין. או שאני אחכה ויראה שמשהו אחר יוצא. אני אוהב את הסקינים של המסכות, המסכה זה מגניב לפי דעתי, וגם זה סקין ממש יפה, שאני שקלתי לקנות גם. בסדר, נראה. אוקיי, אז במקום גודזילה מרסק אתרים, בוא נעשה את זה, בוא נעשה סולו. אז באז באמת אחד מהצ'מפיונים שאני הרבה יותר אוהב, הוא באמת צ'מפיון מדהים לפי דעתי. ברולר ממש כיפי. אחד מהדברים, אני לא אוהב את הצליל של המשרוקית שלו, הוא באמת עושה לי רע קצת. אז כאילו, אני אוהב את הסקינים שכאילו הם משנים את זה, או לקרח, או ל... או לאש פה. אופה, זה אפס אני. למה אני כזה אפס? אוקיי. עוד שתי ארגזים, מצוין. זה אומר שאני יכול לעשות לאלה 2 שוט, שזה מדהים גם. אם כבר דיברנו על הסקין של ספייק עם האש, זה פה. מישהו מפיל פה מטאורים, לא... אני מניח שזה פרימו או משהו. וביי. יפה מאוד.
אוקיי, אנחנו בשש, שש קופסאות כוח, שזה אומר שפשוט צריך להתקרב לאנשים וזהו. הספייק פה קצת מסוכן. אני לא זוכר את השם של הדמות הזאת אף פעם, של הרובוט. באמת, סרג'נט, לא יודע, לא זוכר אותו. לפי דעתי יש גם איזה קרב למטה, אני באמת די בטוח שראיתי פרימו או מטאורים כאילו שהם כאילו פרימו, לא יודע. וואי וואי, כולו מכה כאילו רצינית. אה, זה הקשה, סבבה. אופה, שלום. ביי ביי. בואו, תריבו, תריבו שניכם. תריבו שניכם ביחד. אני לא צריך... וואי וואי. בדיוק מה שאני רציתי שהם יעשו אחד לשני, הם עשו לי. שכחתי שיש לו זה, שיש לו מתקפה לרחוק. טוב? אוקיי, אז זה באז. בוא נראה. יאללה, בוא נעשה בו. אני עדיין בהלם על לגבי הסקין של באז, באמת. זה לפי דעתי הסקין הכי נדיר שיש. זה כאילו אשכרה, בשביל לקבל אחד מהווריאנטים שלו, הייתם צריכים שהגילד שלכם יקבל 1,500 ביצים. זה פסיכי. 50 ביצים כל אחד. איה, איה, איה. הוא לא מת, אוף. אשכרה, הרגתי אותו, יפה. אוקיי, הבוא השני ב-0 HP. אוי, ובוי! אני איתה פשוט באה מהשיח ולא היה לי שום דבר לעשות נגדה, איזה יופי. אוקיי, בואו נגיע לפה. ניכנס פה. נשיג קצת קופסאות בהתחלה, עוד לפני שאני נפגש עם אף אחד. זה תמיד טוב. שלום. אוקיי, באמת מהפלוט של ספייק, יפה. אני אצלול פה פנימה בשביל לקחת את הקופסא, אני יכול בכלל? יפה, אני יכול. חשבתי שאולי זה יוריד לי יותר מדי, אבל תלוי כמה זה מגיע, כמה זה קרוב אליו. עוד באז? וואו! לא! לא היה לי מה לעשות, באז עם 11 קופסאות, מה יש לי לעשות נגד זה? או, נדיר, נדיר במיוחד. אוקיי, בואו נעשה ניסיון קטן לביירון. 1, 2, 3, 4. נמצא אותם בדרך כלל פה בערך. אוקיי, מה ביירון עושה? יש לו... שרביט של קסמים, אוקיי, ואם אני פוגע בשרביט, מה קורה איתו? הם מתרעלים, הופכים לרעל, אוקיי, ומה זה? זה שיקוי, שמה הוא עושה? לא יודע, עושה עליהם קרח או משהו, אין לי מושג, אבל זה... אוקיי, אז המטה בוודאות עושה רעל. אולי כדאי שאני אקרא לדמויות, שאני קונה אותם. המטה עושה רעל כשהוא פוגע, סבבה. טווח רחוק עושה רעל, מדהים. ואנשים גם יכולים למות מהרעל, שזה לא תמיד ככה. לדעתי יש רעל שמשאיר גם ב-1 HP. ומה זה עושה? נדיר במיוחד. יש מטבעות מגניב. עוד משהו מעניין, אני כרגע מחכה שיצא המשחק החדש של סופרסל, כי בגדול אני אמור לקבל הרבה מאוד קודים לגיבאווייז של סקינים בברול סטארס. צריך לחכות עד שהמשחק החדש יצא. לא יודע למה, זה חלק מה שהם טוענים שצריך שיקרה. אז מרגש, כן, יהיה פה גיבאווייז של סקינים, קודים לסקינים. זה לא טוב, זה לא טוב, זה לא טוב. אני פשוט נותן לו למות מהרעל, אופה. אני ב-54 HP. נו! יפה, אוקיי. אני חושב שהסינגל שוט דמג' שלי הוא יותר גבוה משלו, ואני עדיין מת. יפה. ביירון מגניב אבל. קיצר אז ככה, בואו נסתכל על עוד כמה דברים. במועדון, אם אנחנו הולכים למועדון, כמו שאתם רואים, סיימנו את הביצה. אם אנחנו הולכים פה ללידרבורד, אפשר לראות שדוד עקף אותי עוד הפעם? זה מניאק! 8,500, אוקיי. טוב, אפשר תמיד לבוא ולתקן את זה. אז בואו לפני שמסיימים את זה, אני צריך לעקוף את דוד. אני צריך להגיע ל-8,500 ולא יודע, 8,520. זה משהו כזה, סתם בשביל שנהיה מעל דוד, כי זה משהו שאנחנו חייבים בכל סרטון, מה לעשות? ובואו נראה גם קצת ביירון, ביירון נראה לי מעניין, הוא די מגניב, די לא כל כך הצלחתי להבין מה האולטי שלו עושה, אבל הריינג שלו מאוד מאוד יפה, זה מאוד מזכיר לי את ה... איך קוראים לה? אוי אוי, את בי קצת, ואת איך קוראים לה השנייה? עם המטריה, פרינצס פיץ'. וואי, אנשים פשוט לא משחקים. צחק, תרביץ לו, מה אתה עושה? יפה מאוד. טוב, הווה, אחד לקרוב, עוד אחד לקרוב, יפה. אחד אליה, עוד אחד אליה. בוא נפגע בה גם עם השיקוי. נעשה ככה. זה עשה לה סטן, אני לא מצליח להבין מה זה עושה בדיוק. 1, 2, 3, מצוין. אחד לפה, אחד לפה, והם כולם מתים נראה לי, ואחד לפה. יפה מאוד. אחד לכאן, אחד לכאן, אחד לכאן. יפה. הוא מת. הוא גם הולך למות, ועכשיו האחרון חביב, אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה, יפה מאוד. אני חייב להגיד, לאחרונה התחלתי להסתכל יותר על המפות מסביב, אתם רואים את הצפרדע הזה? כאילו, יש פה דברים מה זה מגניבים שהם כאילו דיטיילס בצד? יפה מאוד.
מה כתוב פה? K ו-P? אין לי מושג, אין לי מושג. אני חייב להתחיל להסתכל על הדברים האלה. כאילו זה איסטר אג של מישהו שהוא זוג ביחד. אולי זה ניטה ו... ליאון אולי זה אל? לא סגור על זה בכלל. או! אוקיי, אז קודם כל בואו נאסוף את זה. 1, 2, 3, נדיר במיוחד. בסדר גמור. חבר'ה, אני בנקודה אחת עקפתי את דוד. תסתכלו, 8503 ו-8502. נשמע לי שזה אחלה מקום לסיים את הפרק של היום. כמו תמיד, אני הייתי מרשיבולת, אתם הייתם אתם, תכתבו לי טיפים למטה, כדי שאני אהיה יותר טוב והכי טוב בברול סטארס. עד הפעם הבאה, יאללה ביי.